שלום וברוכים הבאים לתוכנית דודי פטימר מארח. אני דודי פטימר והתוכנית נותנת במה ליוצרים ואמנים צעירים וותיקים כאחד. היום נמצא איתנו שי נחייסי, זמר ויוצר יפואי שהוציא לאחרונה את איפי הבכורה שלו, הקרוי על שמו שי נחייסי. אנחנו נדבר איתו על מוזיקה, על החיים ועל איך יוצר צעיר מצליח להתמודד בתעשייה האכזרית של המוזיקה. כשהשמש מתחילה לזוז, כשהשמיים אדומים כתומים, מתחיל להתרגש. משהו אצלי בגוף מבין שהנה אי אפשר לעוף, מבין שמעכשיו השקט כבר לא יהיה זמני. הריחות הטעמים, העייפות וכל האירורים, והנה היא נכנסת, לאיתה נכנסת השבת. ואת שולחת יד ומביטה, מחייכת, ואני בחזרה. שנינו מבינים עכשיו אפשר להירגע, לנוח לאור מההתחלה. כשהשמש מתחילה לזוז, כשהשמיים אדומים כתומים, מתחיל להתרגש. ואת שולחת יד ומביטה, מחייכת, ואני בחזרה. אוקיי, נמצא איתנו שי נחייסי, שלום שי. שי הוציא לאחרונה את איפי הבכורה שלו, הנושא שמו. הוא הולך בקו הרוק הישראלי יותר. שי, ספר לי קצת עליך. אוקיי, אז כמו שאמרת, אני מוזיקאי בן 31. התחלתי להתעסק במוזיקה בצורה עצמאית ב3-4 שנים האחרונות. לפני זה הייתי מנגן עם הרכבים, מלווה אנשים, כותב קצת, אבל לא מוציא, לא הוצאתי את זה החוצה. היום אני מתעסק במוזיקה, אבל לא רק, אני גם מתעסק בשיווק.
אבל המוזיקה זה דבר שהוא מאוד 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 חשוב ועיקרי בחיים שלי. מסוס חייך. ממש ככה. אני בשאיפה ועושה הכל כדי שבאמת המוזיקה תהיה חלק עיקרי מהחיים. בעצם שאני אוכל לעסוק בזה כל הזמן ואפילו להתפרנס מזה. איך בעצם התחלת עם המוזיקה? האמת שלפי מה שאני זוכר, תמיד הייתה לי גיטרה ביד. זאת אומרת, תמיד ניגנתי, זה מאוד מאוד משך אותי. מגיל צעיר היו לי קנה נגינה, תמיד ביקשתי ללכת ללמוד, למדתי קצת פסנתר, קלידים, ואז עברתי בעצם לגיטרה. קצת לפני הצבא, בגיל 16, ניסיתי ככה קצת להתחיל להלחין ולכתוב. כתבתי את השיר הראשון, ומשם... איך הוא נקרא? הוא נקרא יצירה. ישבתי ככה מול הים בגיל 16, היה בא לי לכתוב משהו, אז פשוט כתבתי את זה, ואז ישבתי בבית וניסיתי להלחין את זה, זה היה לחן מאוד מאוד פשוט ומאוד... בוסרי, כן. בוסרי. אני עדיין זוכר את השיר האמת. וזהו, ומשם זה ככה הלך וגדל, בצבא... איפה שירתת? שירתתי ב-8200. כן. שירתי ב-8200, ובצבא ככה היה לי, כשהיה לי את הזמן הפנוי, אז ניסיתי לנגן ולכתוב עוד. וזהו, בגיל 21-22 טסתי לחול, נסעתי לטייל. תקופה מאוד מאוד ארוכה של שנה וחצי, טיילתי במרכז אמריקה. הייתי במקסיקו כמעט 8 חודשים, שם הכרתי אנשים שבעצם התעסקו עם מוזיקה, טרובדור, עם כל מיני אנשים שמנגנים. ובעצם התחלתי ככה להיות איתם ולהסתובב איתם. ונכנסתי למקום ש... ככה בלי להתכוון, נכנסנו למקום של... הם פשוט הזמינו אותי להתארח בהופעות שלהם ובמקומות שהם מבלים בהם. וזה ממש פתח לי את המוזיקה. הגעתי אפילו לקובה, לגואטמלה, מקומות ששם... יצא לי לנגן, שזה היה הכי בהפתעה, ועם להקות מקומיות, וזה היה כיף גדול. ואחרי הצבא? כאילו אחרי הטיול? אחרי הטיול החלטתי שאני מנגן, לא משנה איך ולא משנה מה. התחילו לפנות אליי כל מיני מוזיקאים, כי ניגנתי גם על עוד, וניגנתי וליוויתי כל מיני אנשים. מה ההשפעות המוזיקליות עליך בעצם? וואו, זה כל כך הרבה ומכל כך הרבה כיוונים, זה גם רוק, זה פינק פלויד, מצד אחד זה פינק פלויד, מצד שני זה אהוד בנאי. זה יכול להיות פרל ג'יי מצד אחד, ומצד שני... יהודה קיסר. יהודה קיסר, או זוהר גוב יותר נכון. אני חושב שהשילוב הזה של מזרח ומערב אצלי הוא מאוד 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 עיקרי, כי בסופו של דבר זה מה שבנה אותי. אני מאוד מאוד מתחבר... לשילובים, אני מאוד מאוד מאמין בזה, אני מאמין שהיום כבר לא צריך לעשות הבחנה בין מזרח למערב, אלא כל מי שגר פה בכלל בעולם שהיום הוא מאוד מאוד גלובלי, אז הכל ככה מתחבר ודברים מתחברים. הכל מעורבב. לכיוון אחד, בדיוק, הכל מעורבב. וזה גם היופי, ואני חושב שאני, במוזיקה שלי, גם בלי שאני שם לב, זה פשוט יוצא הערבוב הזה בין המזרח למערב, אני מאוד מאוד אוהב את זה. תגיד לי, איך תעשיית המוזיקה מתייחסת בחור צעיר כמוך שמנסה לפנס את דרכו פה בתעשייה? אני לא חושב שהיא מתייחסת כל כך. זאת אומרת, okay. זה לא שכאילו התעשייה עצמה באה ומתייחסת, אלא יותר נכון אתה צריך לבוא ולדחוף את עצמך ומרפקים וקדימה ובוא נעשה ובוא נעשה. אתה צריך ליזום, אתה צריך ליצור, אתה צריך בעצם, בעצם להביא... אתה צריכה למצב שהתעשייה הזאת איכשהו תתייחס אליך. יש המון המון מוזיקאים, יש המון המון מוזיקאים מאוד מוכשרים, יש המון מוזיקאים מאוד, מאוד צעירים וטובים. העניין הוא שלפי דעתי אנחנו במדינה מאוד קטנה, ויש המון אנשים שמנסים ככה להוציא את המוזיקה שלהם החוצה. כן, ביום יום יוצא לך לפעמים איזה 20 סינגלים ביום, כאילו, תחרות קשה. נכון, יש משהו כמו 80-90 סינגלים בשבוע שתחנות הרדיו מקבלות, וזה המון. אני לא יודע בכלל אם מצליחים להגיע לכולם. יש אנשים טובים באמצע הדרך, אני לא אגיד לך שלא, לפעמים אתה נתקל באנשים שמפרגנים ושעוזרים. אני חושב שהדבר העיקרי אצלי זה הקהל.
שמלווה אותי כבר יותר משלוש, שלוש וחצי שנים. זה התחיל מחברים, מחברים של חברים, וזה לאט לאט גדל, ובסופו של דבר אנשים, ככה גדלה הבשורה. ואני באמת באמת מאמין שזו דרך, זו דרך מאוד מאוד ארוכה. אני חושב שמוזיקאי עצמאי שרוצה להצליח בארץ חייב להבין שזה לא יקרה בתוך יום ולא בתוך יומיים, אלא אם כן הוא ממש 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 בר מזל והיה לו משהו במקום הנכון ובזמן הנכון. אני מאוד מאמין בדרך, מאוד מאמין בלהתבשל. הדרך הזאת שאתה עושה והקשיים האלה וכל המסע הזה שאתה עובר, זה בעצם מה שבונה אותך כמוזיקאי. לא חסרים סיפורים על מוזיקאים שהתחילו מכלום וניגנו בתחנות רכבת והיום הם כוכבים גדולים. ואני מאוד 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 מאמין שבסופו של דבר האנשים שמתמידים ושימשיכו ויעשו את זה באמת בשביל אהבה של המוזיקה, ואני עושה את זה נטו בשביל אהבה של המוזיקה, אני לא מתפרנס ממוזיקה, אני עושה את זה באמת בשביל היצירה ובאמת בשביל אולי להגיע לאנשים ולעשות טוב לאנשים דרך המוזיקה שלי, בסופו של דבר הם אלה שיגיעו, יצאו החוצה ויפרצו בסופו של דבר. אבל זה עניין של התמדה, זה עניין של להיות כל הזמן בשטח. ולא בוער בך לפעמים ללכת לריאליטי ולקבל את כל הקופה? תראה, זו שאלה ששאלו אותי לא מעט. ברור. הריאליטי פונה אליי משהו כמו 3-4 פעמים בשנה, כל פעם שיש איזו תוכנית פונים אליי. אני לא מאמין בריאליטי. אני חושב שכאומן אתה לא יכול להיות בריאליטי, אני אסביר לך למה. אולי כמבצע זה יכול אולי יותר לעזור, אבל העניין של הריאליטי זה ש... העניין הריאליטי זה שבעצם אומרים לך מה לעשות. יש מישהו שמכתיב את החוקים. מריונטה. בדיוק. יש מישהו שאומר שמושך בחוטים ואומר לך מה לעשות ואיך לעשות ואיך איך לשיר ואיך להתלבש ומה לשיר ואיזה שיר אתה תבצע. זה לא מתאים לאומן, זה לא מתאים לסינגר סונגרייטר, זה לא מתאים למישהו שיש לו את האמירה משלו. אני לא חושב שאני יכול לעמוד על במה כשאני יודע שאומרים לי בדיוק מה לעשות. אני חושב שגם אין איזה שום טעם. אנשים שהולכים לריאליטי זה יותר אנשים שרוצים להיות מפורסמים, או כמו שאמרת, אנשים שרוצים ככה לקחת את כל הקופה. אבל מהיר. הם מפספס, בדיוק, אבל הם מאוד מפספס את המטרה, והמטרה שלי בסופו של דבר זה להיות עצמאי, ובעצם להיות היחיד שמחליט על האומנות שלי ועל המוזיקה שלי. ובעצם ללכת לריאליטי זה בעצם לא הדרך הנכונה מבחינתי, כי זה פשוט התנגשות בין הרצון שלי לבין מן הסתם הרצון המסחרי של התוכניות האלה. איפה אתה מוצא את עצמך בעוד כמה שנים? וואו. מבחינה מקצועית. שאלה טובה. איפה הייתי רוצה למצוא את זה? בדיוק, בדיוק. קיסריה, נוקיה, לא, לא, האמת... אם אני אגיע למצב שאני מצליח להגיע לקהל, לקהל הרחב, באופן שהוא בלתי אמצעי, משמע בצורה שכבר מכירים אותי, שהמוזיקה שלי כבר מדברת בעד עצמה, ולמלא הופעות, כמו שאתה אומר, קיסריה ונוקיה זה פחות מדבר אליי. אם זה יקרה, אני לא אגיד לא, אבל זה פחות מדבר אליי. אבל באמת, הרי כל התהליך הזה של להיות מוזיקאי עצמאי זה בעצם שאתה מאוד נלחם על, על להביא את הקהל והפרסום והעבודה הקשה. אתה עובד מאוד מאוד קשה לפני כל הופעה. זה ממש ארגון כמו של מיני חתונה או בר מצווה כל הופעה. למעשה אתה צובר את הכוח שלך מהמועדונים, מהמקומות שאתה מופיע בהם. נכון. פחות מאשר ברדיו וכו'. נכון. הרדיו, האמת שאם אתה מדבר על הרדיו, אז דווקא הרדיו יצא שהוא פרגן לאיפי די יפה. היו כמה שירים שישמעו בצורה יפה, אבל בסופו של דבר אני באמת מאמין שהכוח הוא בהופעות. הכוח הוא מלעבור ממקום למקום, להסתובב בארץ, לצבור את הקהל, לחלק דיסקים, לחלק את החומרים שלך לאנשים בצורה בלתי אמצעית. בסופו של דבר המגע האישי והיחס האישי ואנשים שבאים ורואים אותך ואז אתה נכנס להם ככה לראש אם הם אוהבים, אוהבים את זה, בסופו של דבר זה הכוח. זה כמובן שהרדיו אולי תחנה אחת, זו תחנה שבאמת יכולה לקדם אותך ולהחזיק אותך קדימה, אבל לא צריך עיקר. לבנות על זה. כן. לא צריך לבנות על זה. צריך להמשיך ולהמשיך. בסופו של דבר, אני כל הזמן אומר את זה, שאם לא הייתי עושה מוזיקה, אז היה לי מאוד קשה לחיות בעולם. מה היית עושה?
אולי הייתי הולך למשחק. אה, להישאר בתחום הזה של הבידור. כן, לבמה. גם למדתי קצת משחק, משהו שגם חלק ממני. אבל בסופו של דבר צריך להבין שאני גם כל הזמן אומר את זה לעצמי, שמוזיקה זה משהו שהוא חלק בלתי נפרד מהחיים, בלי שום קשר לתוצאות. לא צריך לחשוב על תוצאות, צריך פשוט לעשות. צריך ליצור ולכתוב ולכתוב, ובסופו של דבר, מכוח האנרציה, מזה שדברים שאתה עושה, בסופו של דבר דברים קורים. זה יכול לקחת שנה, שנתיים, זה יכול לקחת 7 ו-8 שנים. לא חסרים אנשים שבעצם התמידו ובסופו של דבר זה קרה להם. זהו, אני חושב שתן לי ליצור מוזיקה עד סוף החיים, בלי יותר מדי לחשוב מה יהיה וכמה קהל יבוא וכמה זה, בסופו של דבר זה מה שאני הכי הכי רוצה, שהמוזיקה תמיד תלווה אותי, שאני תמיד אוכל לכתוב ולכתוב שירים ולהלחין ולעשות טוב אפילו לאנשים האלה שעוקבים אחרי המוזיקה שלי. ומבחינתי זה מעולה. אוקיי, הנה ה-IP של שני חייסי, מתוכו יצאו 3 סינגלים עד כה, שבת לא נכנע כשטוב. שי, ספר לי קצת על ה-IP הזה שאחזתי ביד. ה-IP הזה זה בעצם הדבר הראשון שעשיתי כאומן עצמאי. לפני 3 שנים, שנתיים וחצי, כשהחלטתי שאני הולך לעשות משהו עם המוזיקה שלי, בעצם חיפשתי איך לעשות את זה ומה אני הולך לעשות. היום להפיק אלבום באורך מלא כמוזיקאי עצמאי זה כמעט משימה בלתי אפשרית מבחינה כלכלית. אבל בכל זאת ידעתי שמה שאני רוצה זה בעצם להוציא כמה שירים החוצה. חיפשתי מפיק מוזיקלי בתקופה יחסית ארוכה. נפגשתי עם המון מפיקים, ואז בסופו של דבר הגעתי לקובי פרחי, שהוא בעצם המפיק המוזיקלי של האלבום. ישבנו, דיברנו, ואז בעצם עלתה האפשרות הזאת של ה-IP, שזה בעצם כן להוציא איזשהו מארז של מוזיקה, שהוא לא אלבום מלא. 6 שירים. של 6 שירים, שכן לתת לקהל איזשהו טעם ממי שאני כמוזיקאי, ובעצם לתת גם את החוויה של אלבום ושל דיסק, אפילו שזה לא אלבום מלא. את כל השירים אתה כתבת ולכת, נכון, נכון? כן. אני כותב ומלחין את כל השירים שלי, גם השירים שלא נמצאים ב-IP וגם השירים שבהופעות. אתה כותב גם לאחרים? אני כותב לאחרים, אני מקבל המון המון בקשות של אנשים שרוצים שאני אכתוב להם או שאני אלחין להם טקסטים. זה באמת עניין ופונקציה של זמן. יצא לי לכתוב לאחרים ויצא לי להלחין לאחרים. זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב. וזה באמת מאוד מאוד מחמיא לי שאנשים באים ואומרים לי, בוא, אני אשמח שתוכל להלחין לי את השיר או לכתוב לי שיר. אז באמת נפגשתי עם קובי והחלטתי שאנחנו הולכים על ה-IP הזה. וה-IP הזה הוא בעצם כמה השירים הראשונים שבעצם כתבתי. יותר נכון, לא חלק מהם, פשוט 7 או 8 שירים הראשונים שכתבתי, החלטתי שאני רוצה לעשות איתם בעצם את האלבום. בסופו של דבר נכנסו 6 לאלבום, 2 שירים אנחנו הורדנו בתהליך הזה של ההקלטות של הסקיצות. וזהו, האלבום הזה הוא בעצם, ה-IP הזה הוא בעצם תהליך של 2 שנים באולפן עם קובי. ניגנו בו נגנים נפלאים כמו מתן אפרת וליאור אדרי ואורי דקל על הכלי הקשה. קובי גם בעצמו ניגן בנוסף להפקה. הייתה חוויה מאוד מאוד טובה, גם לי כמוזיקאי להיכנס לאולפן ולעשות מוזיקה בצורה עצמאית. מבחינתי זו הייתה חוויה מטורפת, בעצם לקחת את השירים שבעצם ניגנתי על הטלפון עם ככה עם הגיטרה בצורה הכי פשוטה שיש, ופתאום להוסיף להם עוד ועוד ועוד דברים ועוד נופח, ולהביא את הנגנים האלה שלקחו את השירים האלה והרימו אותם כמה שלבים למעלה. אז מבחינתי זו הייתה חוויה מדהימה. ובעצם את ההשקה של האלבום חגגנו בתיאטרון תמונה, יצא לנו לארח את יהודה קיסר, שזו הייתה חוויה מאוד מאוד גדולה. אני עם הלהקה שלי, יש לי להקה שאני חייב לדבר עליהם גם. פשוט. להקה של חבר'ה מדהימים, שפשוט אחד אחד הצטרפו אליי ובעצם מאוד מאוד מאמינים במוזיקה שלי. 4 נגנים, היום זה כבר 5, הצטרף אלינו עכשיו קלידן. 5 נגנים שבעצם
מאוד מאוד מאמינים ומאוד נהנים, אנחנו כבר נהיינו, זה כבר לא שיינה חייס עם המוזיקה שלו, זה כבר הלהקה, זה כבר נהיינו משפחה. כבר, ממש משפחה. יוצרים ביחד, אני מביא את השיר ואנחנו מדברים עליו ובונים אותו, וכל אחד נותן את הסי שלו. מי הם? אני אפרט. על התופים לירי קאץ, צבי וקנין מנגן בס, רועי לזר מנגן גיטרה חשמלית, כלי הקשה ישראל נזרי, ולוי בן ברוך מצטרף עכשיו, בעצם קלידים. וזה באמת חוויה מאוד מאוד מעניינת בשבילי לנגן עם עוד אנשים שבעצם באים למען המטרה של המוזיקה שלך. ובעצם אכפת להם והם מאוד מאוד מאמינים בפרויקט הזה. ומבחינתי זה אושר מאוד מאוד גדול. מה הפרויקט הבא? אז טוב שאתה שואל. בימים אלה ממש אנחנו קצת לא כל כך נחים. סיימנו, הוצאנו את ה-IP ועכשיו אנחנו נכנסים בעצם להקלטות של איזשהו דמו של 4 או 5 שירים. מי שמפיק את הפרויקט הזה זה רפי קריספין. יכול להיות שגם אנחנו בסופו של דבר גם קובי יצטרף גם להפקה הזאת, אני מאוד מאוד אשמח. אנחנו בעצם, יש המון המון שירים חדשים. והחלטנו שהשירים האלה גם צריכים לצאת איכשהו החוצה, ולא רק לצאת בהופעות. אז עכשיו אנחנו בעצם בשלב מאוד, ממש בעיצומו של השלב של חזרות עם הלהקה, לבנות את השירים כבר באולפן, וממש בחודש הקרוב אנחנו נכנסים להקליט אותם גם. אני עדיין לא יודע באיזה פורמט זה יצא, אם זה יצא בפורמט של אלבום, או שזה יצא בפורמט של סינגלים, או שזה יצא פשוט בפורמט של דיסקים שחולקו בהופעות. אבל אני יכול להגיד... אבל זה יצא. אבל זה יצא, זה בטוח יצא, זה יצא ברמה מאוד מאוד גבוהה. והשירים החדשים הם שירים שהם מאוד מאוד מאפיינים אותי, את שיין חייסי של היום. השירים שיש ב-IP הם בעצם השירים הראשונים, והשירים שאנחנו עכשיו עובדים עליהם זה בעצם השלב הבא, בעצם המקום שאני נמצא בו מבחינה מוזיקלית היום, שיותר מאפיין אותי, ויהיה מאוד מאוד מעניין לראות איך זה יוצא. שי, שיהיה לך המון המון הצלחה. תודה רבה רבה. פשוט להתחיל? כן. יושבת על ספה בואה אני כותב לך מנגינה רוצה שתאהבי אותה ואת מחייכת עושה לי את היום ברגעים כאלה אני לא רוצה להיות מישהו אחר כשאת מתאהבת אני רק זה להישאר
לא רוצה שהרגע ייגמר. את יודעת לחפות על כל מכון, לא נותנת לי ליפול. יש לה רגע שניים וזה הכי חזק שיש,